שלום, אנחנו בחודש תמוז, ואין מי ש... חודש תמוז לא מזכיר לו את י"ז בתמוז, ואחרי זה תשעה באב. וכולנו מכירים גם איפה זה צמח. כל החורבנות שעם ישראל חווה, זה מהמקום שבו עם ישראל שכח את מעלתו. כן, אין מי שלא מכיר את הביטוי ונהי בינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. זה המקום שהוא... יצר בכייה בדור ההוא ובכייה לדורות. ובאמת מה אנחנו? אז הוא אומר את זה גם בלעם וגם יעקב. מעניין, שני קצוות, אבל שניהם אומרים, אין עם כלביא יקום וכארי יתנשא, והכוונה עליכם, חיילים. אנחנו ראינו בדור האחרון מה זה, איך עם ישראל, העם הקטן הזה, שיצא רק מהגלות, יצא מאושוויץ, פתאום נתנער, וכשהוא פתאום מתפרץ, כולם בורחים. כך היה בתשח, כך היה בששת הימים, ונדמה לנו שקצת שכחנו את זה. אבל ישראל היא מעצמה, היא יכולה להכות את איראן, ואת... פעם שאלתי איזה אלוף בצבא, תוך כמה זמן ישראל יוכל לחסל את עזה? הוא אמר לי, זה עניין של אפילו לא שעות. אבל צריך בשביל זה עוצמה. לזכור! מאיפה באת? מדוד המלך, מאברהם אבינו, מיהושע בן נון, ממשה רבנו. כל אחד פה בא משם. עם העוצמות, עם היכולות, עם האמונה, עם הסייעתא דשמיא. ולפעמים יש איזה קצינים למעלה ששכחו את זה. וצריך להזכיר להם את זה, להזכיר את זה לעצמנו. זה אנחנו. כן, כך עם ישראל. אין עם, וכלביא יקום וכארי יתנשא. ורדפו מכם 500, ונפלו אויביכם לפניכם לחרב. צריך לשמוח בזה, ללכת עם זה, לא להכיל אותם, לא לפנפן אותם. לא, זה לא ככה מה שאמר, לא כך למדנו מדוד המלך. צריך ללכת עם העוצמה, כי אנחנו עושים דבר צודק, אין צודק ממנו בעולם. אין צודק ממנו, כשיורים אלינו טילים אנחנו לא מגיבים, זה טיפשות. עם ישראל צריך להגיב, אין דבר יותר צודק משל להגן על ישראל, אזרחי ישראל מטילים של חמאס או מטרור של הרשות הפלסטינית. ודאי מהשטויות של החיזבאללה. ודאי וודאי מאיראן. הכי צודק בעולם. גם אם כל העולם מקרקר אחרת, זה הכי צודק בעולם. אבל העולם לא מקרקר אחרת. כמה אנשים באום משוחדים. תזכרו, אתם הכי צודקים בעולם. שלא יבלבלו אתכם. אין צודק מצה"ל, אין מוסרי מצה"ל, אין נקי מהישראל, אין כמוך ישראל מכמוך. אשריכם, חזקו ואימצו.